άρχισε η οδύσσια μου. Ο γιάδος μου, ο Ερίκος ο Σεβίλιας, ο οποίος ήταν στο Auschwitz με τον αριθμό, πέθανε με τον αριθμό. Ερίκος Σεβίλιας από την Αθήνα. Αν η Λότη άρθει λάτσι με άσπε, ρέγαζε αν η φαραίτη αντισό. Λόγια ιαδάτη αν η ταμιδομένα, σακόλ βά με ουχά, βαλό ιαδάτη δισμόχ, βαλό, λό σαμάχτη βελό, λό γυργάστη. שהחיים האלה שווים משהו. כל העצמות היו יוצאות לי מהגוף, מלא מוגלח היה באיפה שמקומות האלה, ברכיים, מרפקים, בגרון, חשבו שזה דיפטריה, זה לא הייתה דיפטריה, זה היה החיידק המוות כבר. אז שוב הייתי שם באיזה מקום, יחד עם איזה ילד צ'כי ועם איזה אנשים, אני לא יודעת, על ידי הייתה אסלה בית שימוש, אנשים היה לכם שלשולים, זה היה משהו גהנום. ופתאום לושה באה ואמרה, נגמרה המלחמה. ואני עוד זוכרת את התחושה, חשבתי עכשיו, בשביל מה, כבר אי אפשר לחיות. כבר אי אפשר, כבר אין שום דבר, איפה הם היו קודם, מה זה עכשיו? הלכתי עם אחי, התנדנדנו על הכביש, וברגע מסוים באו לקראתנו חמישה אמריקאים. והם נעמדו, גם זאת תמונה שאת לקבר. הם נעמדו, אני חושב, מהחק של 100 מטר. הם לא צעדו יותר, ואנחנו נעמדנו. אני רואה את הפנים של האנשים האלה, הם פשוט לא תפסו. אני חושב שזה אחד המפגשים הראשונים עם הזוועה הגרמנית, בדמות שלנו. ואחת הלך לקראתי, הייתי הצעיר, הייתי קטן, והוא רצה לעשות משהו טוב. אז לקח אחת מהדברים שיש לו מלא קוניאק ושפך לי לפה. אדם שלא אכל מבריאת העולם. לא, אני מיד. זה היה הסוף שלי. אני בוא במקום, זה אני זוכר, התמוטטתי. אני לא יודע מה קרה עם אחי, מה הוא עשה. אני יודע שהתעוררתי ב... בית חולים שדה אמריקאי. הם נתנו לנו את המנות קלף שלהם, ואנשים התנפלו על זה והתחילו לאכול את זה, וזה היה שמן, קופסאות, הכל מנות קלף. ואז התחילה דיזנטריה, ואחרי שחרור מתו שם עוד איזה 20,000 נשים, זה משהו נורא. ואחותי בכלל לא רצתה להיות. אבל ממש, בפירוש היא אמרה, אין בשביל מה, ומה, אמא איננה, אמרתי, טוב, אבל הוא אלא, אבא ישנה. לא רצתה ולא הגיבה. ולאט לאט אמרו לי, אף אחד איננו, לא נשאר לך איש, נשארתי לבד. כל התקווה שיש לי משפחה, שיש לי למי לחזור, כל החיים, כל השנים התפללתי, שאני לא אשאר לבד בעולם. זהו, התקווה נעלמה וגם בא הייאוש בעקבות זה. האמת היא שאנחנו לא ידענו, כי כל הזמן אנחנו אומרים לנו באושוויץ שמה, שבאותו היום בערב כבר ידענו שכל, אתם רואים שם את הרובות, כל אלה שהלך שמאלה אם לא נשאר, אבל לא אמנו, אנחנו אמנו שאולי נשאר מישהו. אבל האמת היא ש... כל הזמן חשבתי רק דבר אחד, אולי יישאר מישהו, שיהיה לי משפחה. האמת היא ש...
שאף אחד לא נשאר. לא אמי ולא אחי ולא דודי ולא סבי. הייתה לנו משפחה גדולה. אף אחד לא חזר. Now from Berlin to London, from the vanquished to the victor. Outside Buckingham Palace, crowds cheer themselves hoarse. Times during VE Day, the British royal family appeared on the balcony. And the people below were the people of Britain, a people who for 5.5 long years had suffered under the bombs and guns of Nazi Germany. Seen before somewhere looks down from a balcony in Whitehall. Back to Buckingham Palace. Where this time Churchill was to stand on the famous balcony with the royal family, to share with them a nation's joy. Watch is Nelson, who led Englishmen to victory against an earlier tyrant. His column stands at the very center of the great British Commonwealth of Nations. Crowds swelled below him in a riot of rejoicing by day and night. We are living in the midst of many great events. We know that in the days when war seems remote and far away,
These will be historic pictures. They will tell another generation how England celebrated victory in Europe Day. הם נתנו לנו את המנות קרב שלהם, ואנשים התנפלו על זה והתחילו לאכול את זה, וזה היה שמן, קופסאות, הכל מנות קרב. ואז התחילה דיזנטריה, ואחרי שחרור מתו שם עוד איזה 20,000 נשים, זה משהו נורא. נתנו לנו את המנות קרב שלהם, ואנשים התנפלו על זה והתחילו לאכול את זה, וזה היה שמן, קופסאות, הכל מנות קרב. ואז התחילה דיזנטריה, ואחרי שחרור מתו שם עוד איזה 20,000 נשים. כל העצמות היו יוצאות לי מהגוף, מלא מוגלח היה, ואיפה ש...
המקומות האלה, ברכיים, מרפקים, בגרון, חשבו שזה דיפטריה, זה לא הייתה דיפטריה, זה היה החיידק המוות כבר. אז שוב הייתי שם באיזה מקום, יחד עם איזה ילד צ'כי ועם איזה אנשים, אני לא יודעת, על ידי הייתה אסלה בית שימוש, אנשים היה לכם שלשולים, זה היה משהו גהנום. Και κάθε μήνα μας δίνανε και ένα πακέτο.